סטודנטים חדשים, הגעתם לאוניברסיטת שיז. כאן תוכלו לצפות לבלתי צפוי. את ירוקה? מדהים. מיס אלפבה, את תגורי עם מיס גלינדה. שמרתי לך מקום דרך אגב. את באמת חושבת שזה הוגן? אני לא. הבטיחו לי סוויטה פרטית. אבל תודה שאת שואלת. אולי הבחנתם שאני אחד המורים בעלי החיים האחרונים כאן בשיז. אבל היו ימים שהחיים בעוץ היו שונים. צריך להגיד לקוסם שהחיות בסכנה. זו הסיבה שיש קוסם. בגלל שעשו... בגלל שאסור לצחוק על אף אחד. או לבוז. או להגיד להיות בשקט. זו היית את שגרמת לכל זה לקרות. איך עשית את זה? חלק מאיתנו פשוט שונים. הקוסם מארץ עוץ מזמין אותך לעיר הברקת. בואי איתי. זה הרגע הגדול שלך בשום אופן. אני באה. יכולה לעשות את זה, כל דבר שתרצי. אני הקוסם הגדול והחזק. משהו רע קורה עכשיו בעוץ. הדרך הטובה ביותר שאנשים יתקרבו אחד לשני היא לתת להם אויב משותף. אין לך כוח אמיתי כמוני. את יכולה לעזור. תביא אותה אליי. זה הרבה יותר גדול מאיתנו. אני לא פוחדת. הקוסם הוא זה שצריך לפחד ממני.